אוקיי, אז שלום לכולם, כאן וואג'י ויבה, והיום אנחנו חוזרים לעוד סרטון עדכונים על פיפה 17. אז כמו שאתם רואים על המסך שלכם, חברת EA הוציאה סרטון חדש שמראה לנו סוף סוף חלק גדול מהגיימפלי החדש שם במשחק החדש. בסרטון נצפה בחלק מהקטעים החדשים ונדבר על כל אחד מהם ואיזה חידוש הוא מוסיף לנו לגבי המשחק. אם תהנו מהסרטון, אל תשכחו להירשם לערוץ וללחוץ על כפתור הלייק. ועכשיו לגבי הגרלה, אני יודע על זוכה להגרלה בתאריך ה-12 לשביעי, שזה עוד 3 ימים, והחלטתי להוסיף עוד 2 זוכים שיזכו ב-500,000 קוינס בנוסף ל-5 מיליון. אז כמו שאתם כבר רואים, חברת EA הוציאה אתמול בסביבות 5 בערב סרטון שמראה לנו את היכולת של הסט פיס החדש לקרנות, בעיטות חופשיות ופנדלים בפיפה 17. אז בחלק הראשון אנחנו רואים את חמס רודריגז מריאל מדריד מתכונן לבעוט בעיטה חופשית מול דורטמונד. בחלק הקצר הזה אפשר לראות המון דברים חדשים שנוספו לנו למשחק החדש. בפיפה 17 תוכלו לכוון את המצלמה לכיוון שנוח לכם לפני הביתה החופשית, תוכלו לבחור את המרחק שהשחקן יזוז לפני הביתה, כמובן תוכלו לבחור את עוצמת הביתה כמו בכל משחק פיפה, ועוד דבר חדש שנוסף לנו בסט פיס הוא בחירת הרגל. במשחק החדש תוכלו לבחור אם לבעוט עם רגל ימין או רגל שמאל של השחקן, וכך להשפיע על העוצמה של הביתה ועל הכיוון שהביתה תלך אליו. ועכשיו אנחנו עוברים לחלק השני של הסרטון החדש, והוא בעצם הפנדלים. הפנדלים במשחק החדש יהיו שונים לגמרי וקשים יותר מהמשחק השנה. בפיפה 17 לפני בעיטת הפנדל תצטרכו לכוון בעצמכם את השחקן וכל הבעיטה תלויה בכם. כמו שאתם רואים, חמס עומד בצד ימין הרחוק של הכדור, משהו שלא ראינו אף פעם בפיפה, וזאת האפשרות לבחור את הצד שבו השחקן יעמוד לפני הפנדל. ועכשיו לחלק האחרון של הסרטון, אנחנו עוברים לנושא האחרון שהוא בעצם הביתות החופשיות, נקרא להם הנייחות, שלא תמיד ניתן להפקיע בהם. אז בסרטון אנחנו רואים נקודה צהובה לפני הביתה. הנקודה הזאת נועדה להראות לאן יעוף הכדור שתרימו מהביתה החופשית, וכך לעזור ולגרום לדיוק ומסירה לשחקן שרציתם, ובסוף גם לגרום לשער. המחשבות שלי על החידוש הזה יחסית טובות, לדעתי זה יעזור מאוד בזמן משחק ומבחינת דיוק, אבל גם יכול לפגוע כי היריב תמיד ידייק את הכדור ויכול להפקיע שער.